בואו נפתור לכם את כל השאלות לפי סדר של מועד חורף מאוחר, שנת 2021, 3 יחידות מתמטיקה, שאלון 382. התחלתי עם שאלה מספר 1 במילולית, אני כבר מראש יכין לעצמי טבלת מכס, מחיר כפול כמות שווה סך הכל, ונראה מה יש לנו בנתונים ונזין אותם לתוך הטבלה. אז מחיר של סמיכה הוא פי 4 ממחיר של קרית. אז אני כבר ארשום לי פה סמיכה קרית, ואם נניח שקרית זה x, אז הסמיכה תהיה 4x. עכשיו אם אתם לא יודעים איפה לשים את ה-x, פה רשום לכם מה שהם מבקשים. מצע מה היה המחיר של קרית לפני מבצע, אז אני גם יודע שה-x שהצבתי הוא בדיוק במקום שהוא צריך להיות. עכשיו בוא נראה מה הם אומרים לנו. במבצע מחירות ירד מחיר הסמיכה ב-15% ומחיר הקרית ירד ב-20%. מה שאומר שהמחיר סמיכה החדש הוא כבר לא 4x, כי המחיר ירד ב-15%. אז אנחנו ניקח את ה-4x ונכפיל ב-0.85%. למה? כי מתוך ה-100% הורידו לי 15%, אז נשאר לנו 85%. אז אני אעשה 4 כפול 0.85 ונשארנו עם 3.4x. עכשיו בואו נניח שזה קצת קשה לכם ולא נוח לכם עם זה, אז מה שאתם יכולים לעשות זה 4x כפול ה-15%, שזה בעצם 15 מתוך 100. גם את ה-85% הייתי יכול להגיד כפול 85 מתוך 100, זה לא משנה. ואם אני אעשה 4 כפול 15 מתוך 100, זה יצא 0.6x. אז ה-15 מתוך 100% זה בדיוק המרכיב של ההנחה. מה שאומר שמה שנשאר לנו זה ה-4x פחות 0.6x, ואנחנו נגיע בדיוק לאותו מספר. אנחנו נגיע ל-3.4x. אז המחיר החדש של סמיכה 3.4x, ועם קרית אני אעשה בדיוק את אותו דבר. הקרית ירד ב-20%. אז אני יכול לקחת את ה-x ולהגיד אם ירד 20%, אז נשאר לי לשלם על ה-80%. אז המחיר החדש של הקרית הוא 0.8x. עכשיו בוא נראה מה הם אומרים לנו. דנה קנתה במחירי המבצע סמיכה אחת, אז בכמות אני אשים סמיכה אחת ושתי קריות. כאן. אז אם אני ארצה לדעת כמה דנה שילמה מבחינת הסכום, אז זה 3.4x כפול 1 ו-0.8x כפול 2, אז אנחנו ב-1.6x. והם שואלים, היא שילמה בעבור הקנייה כולה 370 שקלים סך הכל. אז על הסמיכה 1 היא שילמה 3.4x, על השתי קריות 1.6x, וביחד נתון לי שהיא שילמה 370 שקלים. אז 3.4 ועוד 1.6 זה 5x, 370. אני אחלק ב-5, ואנחנו נגלה ש-370 חלקי 5 זה 74. עכשיו שאנחנו יודעים כמה זה x, אז אני יודע שהמחיר המקורי של קרית היה 74. אם אנחנו נכפיל את זה ב-4, המחיר המקורי של סמיכה הוא 296. אם אני אקח את ה-74 ואני אכפיל פה, במקום זה, אני אציב 74, אז המחיר החדש של הסמיכה הוא 251.6, ואם אני אציב פה, כאן, זה יצא 0.8, ואנחנו נגלה שזה 59.2. יפה, בואו נמשיך. מצא מה היה המחיר של קרית לפני מבצע, אז אמרנו, המחיר של קרית לפני מבצע 74 שקלים. ומה היה המחיר של סמיכה לפני מבצע? אז 296 שקלים. גילינו וסיימנו את סעיף א', ממשיכים לסעיף ב'. בתקציב של דנה היה אפשר לקנות במחירים המקוריים, המחירים שלפני המבצע, בדיוק סמיכה אחת ושתי קריות. אז בואו נראה רגע מה היה התקציב שלה לפני. אז סמיכה אחת, 296, ועוד פעמיים שתי קריות 74, אז אני פשוט עושה 2 כפול 74 ועוד 296 ויוצא 444. זה התקציב המקורי. עכשיו הם שואלים אותי, האם סכום הכסף שחסכה דנה בגלל המבצע יספיק לקניית עוד שתי קריות? אז בואו נראה כמה היא שילמה במבצע. היא שילמה 251.6 ועוד פעמיים
259.2, זה המחיר לאחר מבצע. אז 251.6 ועוד 2 כפול 59.2, סך הכל 370. אז בואו נבדוק רגע כמה דנה חסכה. 444 פחות 370, זה יצא 74. אז זה לא יספיק לה לשני קריות, בגלל שקרית אחת עולה 59.2, ושתיים כאלה יעלו לנו מעל 100 שח, והיא חסרה רק 74 שקלים. אז זה לא יספיק. שאלה מספר 2 אנליטית במשולש ABC, הצלע BC מונחת על ציר X, מה שאומר שה-Y שווה ל-0. והאורך של BC הוא 5. עכשיו, לאורך כל התרגיל אני תמיד מסמן את כל הנתונים על הסרטוט, כי כל עוד הם לא מסומנים על הסרטוט, אז אני לא אראה את הדברים שאני צריך לראות. ואומרים לי שהקודקוד A הוא על הנקודה 6 מינוס 4, והם הביאו לי את משוואת הצלע AB. עכשיו, משוואת הצלע AB עוזרת לי כי אני יכול לגלות על המשוואה הזאת נקודות. כלומר, אני כבר יודע למשל פה חצי מ-B, אני יודע את ה-Y, אז אני יכול לקחת את ה-Y הזה ולהציב אותו במשוואת ישר. ואם אני אתן Y, אני אקבל בתמורה X, אז אני אוכל לגלות את ה-X של הנקודה B. אז מינוס 4 חלקי 3X ועוד 4, אני מעביר את זה אגף, ואני יכפיל ב... אני לא אכפיל, אני אחלק ב-4 חלקי 3, וגילינו ש-X שווה 3. עכשיו, אם ה-B זה 3, וה-C זה 5 ימינה, אז אנחנו יכולים ללכת את כל ה-5 ימינה, ו-3 ועוד 5 זה 8. הגענו לזה. עכשיו בוא נראה מה הם רוצים מאיתנו, מצא את B מצאתי, מצא את C מצאתי, יופי, ואומרים לי ש-BDU תיכון. ושאומרים לי תיכון, או אלכסונים, בדרך כלל במקבילית מלבן מויין או אמצע, או כל מיני דברים כאלה, אז אני רוצה לעשות נוסחת אמצע קטן. כי תיכון בעצם ממקם לנו את ה-D בדיוק באמצע. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול להגיד שה-X של D, שזה X אמצע, הוא הממוצע של A ו-C, כלומר X מלי ועוד X ימני, חלקי 2, כלומר 7, ו-Y של D יהיה Y נמוך ועוד ה-Y הגבוה, חלקי 2 שווה מינוס 2. זה. עכשיו יש לנו גם את הנקודה D, והם רוצים שנמצא את משוואת הישר BD. אז עכשיו בזכות זה שגיליתי את הנקודה, כי עבדתי קצת אוטומטי, יש לי שתי נקודות, B ו-D. מה שאומר שאנחנו יכולים למצוא את משוואת הישר ב-D, ושבשביל למצוא משוואת ישר אני קודם כל צריך שיפוע, ואז עם שיפוע ונקודה אני יכול להציב בנוסחה של משוואת ישר. אז קודם כל אני אגלה את השיפוע. השיפוע של BD יהיה Y פחות Y, אז 0 פחות פחות 2 זה הופך לפלוס, ו-3 פחות 7. 2 חלקי מינוס 4 זה מינוס חצי, יש לנו שיפוע. אז בואו גם נשתמש בנקודה 3-0 ונציב בנוסחה של משוואת ישר, y פחות 0 שווה מינוס חצי, זה השיפוע שלנו, x מינוס 3, y שווה למינוס חצי x, פלוס 1.5, ויש לנו משוואת ישר BD. עכשיו כרגיל, את כל הנתונים אני רוצה לסרטט לי פה, כדי שהם יהיו נגישים לי, שאני יוכל לראות את הדברים. אז מצאתי את משוואת הישר BD, הרי ש-BD מעונך ל-AC. אוקיי, אז בשביל להראות שבעצם ישרים מעונכים, מה שאני רוצה לעשות זה להראות שהשיפוע בין הישרים האלה הוא הופכי ונגדי. הרי אם הישרים מעונכים, אז השיפוע הופכי ונגדי. ואם השיפוע הופכי ונגדי, אז הישרים מעונכים. אז בוא, אם אני בעצם רוצה להוכיח שהם מעונכים, אז מה שאני אעשה, אני אחשב את השיפוע של AC. ומספיק לי רק השיפוע שלו, זה 0 פחות פחות 4, אז יוצא 4, ו-8 פחות 6 זה 2, כלומר השיפוע הוא 2. ושימו לב, השיפוע של הישר הזה הוא 2, ושל זה מינוס חצי. אז כן מתקיים פה שיפוע הופכי ונגדי, ולכן הישרים מעונכים זה לזה. הרי אם אנחנו נעשה 2 כפול מינוס חצי, אנחנו נקבל מינוס 1. יפה, אז הרי ש-BD מעונך ל-AC, הראינו, ועכשיו אנחנו רוצים למצוא את שטח המשולש ABC. עכשיו, פה אנחנו יכולים לעשות כמה דברים. אחד, אני יכול בעצם לחשב דיסטנס מ-A ל-C,
ויש לנו פה את הגובה של BD, ואני יכול לעשות גם דיסטנס לזה. אבל באנליטית אנחנו לא רוצים ישר לרוץ לדיסטנסים, כי ברוב המצבים אנחנו נוכל להתחמק מזה ולעבוד בצורה הרבה הרבה יותר יעילה. עכשיו תראו מה אני אעשה. את הבסיס כבר יש לי. אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול להוריד גובה, והאורך של הגובה הוא מתחיל במינוס 4, ה-Y הוא מינוס 4, ועלינו עד קומה 0. אז זה פה 4. אז אם אני בעצם רוצה את השטח של המשולש, אני יכול להגיד שהוא 5, זה הבסיס, כפול הגובה 4, חלקי 2. 20 חלקי 2 זה 10. 10 יחר זה שטח המשולש. ועכשיו הם שואלים אותנו פי כמה גדול שטח המשולש ABC, משטח המשולש BCD. עכשיו תראו, בעיקרון אתם לא אמורים לדעת את המשפט הזה בגיאומטריה, אבל אני אגיד אותו בכל זאת. אם יש תיכון, הוא מחלק את המשולש לשני משולשים שווי שטח. כלומר, ABC חייב להיות גדול בדיוק פי 2 מהמשולש הזה. למה? כי יש פה תיכון, והתיכון מחלק את המשולש לשני משולשים שווי שטח. אבל בשלוש יחידות אנחנו לא נדרשים לדעת את המשפטים האלה, ולכן רוב הסיכויים שמה שרוב האנשים יעשו, וזה בסדר גמור, היינו מורידים מפה גובה, מחשבים גם את השטח של המשולש הקטן פה. עכשיו אם תשימו לב, הבסיס הוא אותו בסיס, 5. הגובה הוא 2, כי פה ה-y הוא מינוס 2, ופה ה-y הוא 0. ואם אני אחשב את השטח של המשולש הזה, זה יהיה הבסיס כפול הגובה חלקי 2. וזה יוצא 5, שזה בדיוק חצי מה-10. ולכן שהם שואלים אותי פי כמה גדול השטח ABC, שזה בעצם המשולש הגדול, אז הוא גדול פי 2. שאלה מספר 3 אנליטית מעגל, הנקודה M היא מרכז המעגל. עכשיו, לפני שאני ממשיך, אני רואה שיש לי פה משוואת מעגל, ואם פה רשום 1, מרכז המעגל חייב להיות עם מינוס 1, ואם פה יש מינוס 3, אז פה זה 3, כי זה בדיוק הפוך. עכשיו, אם אתם לא זוכרים, אתם גם יכולים לבדוק אם זה הגיוני. האם הגיוני שה-X פה הוא שלילי וה-Y פה חיובי? כן, אז אנחנו יכולים להתקדם. הרדיוס בריבוע שווה 25, ואם נעשה שורש, אנחנו נגלה שהרדיוס הוא 5. אז האורך של הרדיוס שלנו הוא 5. נשים פה 5. הישר Y שווה 7 חותך את המעגל בנקודה. עכשיו זה אומר לנו כמה דברים. הישר Y שווה 7, השיפוע שלו הוא 0. כלומר, הוא לא עולה ולא יורד, הוא קבוע. עכשיו, מה שזה גם אומר, שה-Y שלו לעולם לא משתנה. Y שווה 7. ה-Y פה 7, פה 7, פה 7, פה 7. כלומר, מעבר לזה שהוא לא עולה ולא יורד והשיפוע שלו 0, ה-Y שלו תמיד קבוע. עכשיו, למה זה עוזר לי? זה עוזר לי כי אם אני יודע חצי של נקודה, אני יכול להציב את החצי נקודה הזה במשוואה ולגלות את ה-X. אני אציב Y יגלה X. ופה אני באמת יכול להציב את ה-Y הזה במשוואת המעגל, כי הנקודה A היא על משוואת המעגל, אז אני יכול להציב את זה. אז בואו נרשום לנו את משוואת המעגל. X פלוס 1 בריבוע ועוד Y מינוס 3 בריבוע שווה 25, ואנחנו יודעים שה-Y שווה 7. אז אני הולך להציב את זה ב-Y. 7 פחות 3 בריבוע שווה 25. X ועוד 1 בריבוע ועוד 7 פחות 3 זה 4. 4 בריבוע זה 16. ואני רוצה להעביר את ה-16 אגף. עכשיו אני הולך להשתמש בשיטה שחלק מכירים וחלק לא. אני מעדיף את השיטה הזאת כי זה הרבה פחות עבודה, אבל אתם תמיד יכולים פשוט לפתוח סוגריים. אני מעדיף לעשות שורש. כמו שיש לי x בריבוע שווה 9, אם אני אעשה שורש, זה פעם אחת x שווה 3, ופעם אחת x שווה מינוס 3, אז גם פה אם אני אעשה שורש, פעם אחת x פלוס 1 שווה 3, ופעם אחת x פלוס 1 שווה מינוס 3. ושוב אני אומר, אם אתם רוצים להעביר הכל לצד אחד, לפתוח סוגריים, זה בסדר גמור, אין עם זה בעיה. אז אני אעשה מינוס 1, גיליתי 2, מינוס 1, אז ה-x הוא מינוס 4. עכשיו בואו נראה איזה אחד מה-x'ים מתאים לנו, המינוס 4 או ה-2. עכשיו בגלל שה-a נמצא מימין לציר ה-y, כלומר ברביע הראשון, זה הרביע הראשון, אז זה לא יכול להיות x שלילי, זה חייב להיות ה-x החיובי, ולכן פה זה 2, 7, מצאנו את a. ועכשיו הם רוצים שנמצא את השיפוע של MA. אז אנחנו צריכים בשביל שיפוע שתי נקודות. אז נחשב. Y פחות Y. לקחתי את הנקודה A ואת הנקודה M. חלקי X פחות X. זה יוצא 4 חלקי 3 ויש לנו את השיפוע.
אז השיפוע פה הוא 4 חלקי 3, ועכשיו הם גם רוצים שנמצא את משוואת המשיק למעגל בנקודה A. עכשיו, אם יש לנו משיק, בין רדיוס למשיק, השיפוע הוא תמיד הופכי ונגדי, בגלל שבין המשיק לרדיוס תמיד יש 90 מעלות. אז כשאנחנו מחשבים שיפוע בין משיק לרדיוס, אנחנו יכולים לעשות שיפוע הופכי ונגדי. פה גילינו שלמ-A השיפוע הוא 4 חלקי 3, ולכן השיפוע פה הוא מינוס 3 חלקי 4, הופכי ונגדי. יש לנו שיפוע, יש לנו נקודה, ואנחנו יכולים להשתמש בנוסחה של משוואת ישר, ואנחנו פשוט נציב ונגלה את המשוואה. אז y פחות 7 שווה למינוס 3 חלקי 4 x מינוס 2, y פחות 7 שווה למינוס 3 חלקי 4 x פלוס 1.5, ופתחתי את זה, הכפלתי כאן, עכשיו אני אעשה פלוס 7, את כל האלגברה הרגילה, וגילינו את המשוואה של המשיק, מינוס 3 רבעים x, ועוד 8.5. יפה, אז מצאנו את משוואת המשיק, ועכשיו בגימל, המשיק שאת משוואתו מצאת בתת סעיף בית 2, חותך את ציר ה-y בנקודה b. עכשיו אם הוא חותך את ציר ה-y, זה אומר שה-x שלנו הוא 0. ואם אני אציב 0 במשוואה של הישר, אנחנו נגלה את ה-y. גם יכולנו לזכור שתמיד ה-8.5 זה החיתוך עם ה-y, אז אני ארשום פה 8.5, והם רוצים שנמצא את שטח המשולש ABO. בואו נסתכל, AB, O, O זה ראשית הצירים. אמרו לנו את זה פה. אז מה שאני יכול להגיד בעצם זה שהבסיס של המשולש הוא 8.5, והגובה של המשולש הוא מ-X0 פה על ציר ה-Y עד 2. כלומר, השטח הוא הבסיס, 8.5, כפול הגובה 2, 8.5 כפול הגובה 2, חלקי 2. אז השטח הוא 8.5 יחר. וסיימנו את השאלה. שאלה מספר 4, חקירת פונקציית מנה. קודם כל הם רוצים שנמצא את תחום ההגדרה, אז אין לנו פה בעיה, אנחנו זוכרים בעל פה שברגע שיש לנו x במכנה, התחום ההגדרה שלנו הוא x לא שווה ל-0. מצא את שיעורי נקודות הקיצון של הפונקציה ולקבוע את סוגה, אז אנחנו חייבים לגזור את הפונקציה, ואחר כך להשוות אותה ל-0. עכשיו נגזרת של מנה אנחנו מוסיפים מינוס, ואת המכנה אנחנו מעלים בריבוע, ונגזרת של x בריבוע אנחנו פשוט מעבירים את השתיים קדימה, והנגזרת של מספר זה 0. אז עשינו את הגזירה, עכשיו אנחנו צריכים בעצם להשוות את הנגזרת ל-0. מפה אנחנו יכולים או להכפיל ב-x בריבוע, או אם אנחנו רוצים אנחנו יכולים להעביר אגף, ואז אנחנו יכולים לעשות כפל בהצלבה. ו-x בשלישית שווה מינוס 8, אם אני אחלק במינוס 2. עכשיו אנחנו נעשה שורש שלישי, יש לכם כפתור כזה של שורש שלישי במחשבון, זה יוצא מינוס 2, וגילינו את ה-x של הקיצון. עכשיו אחרי שגיליתי את ה-x של הקיצון, אני צריך למצוא את ה-y קיצון, כי ביקשו ממני את כל הנקודה. אז אני אשים מינוס 2 בפונקציה המקורית. 16 חלקי מינוס 2, מינוס מינוס 2 בריבוע, ועוד 3. אז f של מינוס 2, כלומר אם אני אציב מינוס 2 בפונקציה, זה יצא מינוס 8, מינוס, מינוס 2 בריבוע זה 4, ועוד 3. כי אני חייב לעשות קודם את הבריבוע, זה יוצא בעצם חיובי, ואז יש מינוס לפני. מינוס 12 ועוד 3, זה מינוס 9. אז יש לנו בעצם את ה-x ואת ה-y של הנקודת קיצון. עכשיו בואו נמצא את התחומי עלייה וירידה. אז קודם כל אני אעשה טבלה, כאן, ואנחנו יודעים שיש לנו באפס אסימפטוטה האנכית בגלל התחום הגדרה, ויש לנו במינוס 2 קיצון, אז אנחנו צריכים לשים בטבלה גם את התחום הגדרה וגם את הנקודת קיצון שלנו. אז אני אשים פה מינוס 3, מינוס 1 ו-1. יופי, אז אנחנו נציב עכשיו בנגזרת, כי אנחנו רוצים למצוא תחומי עלייה וירידה. אז אם אני אשים מינוס 3, בנגזרת, זאת היא הנגזרת שלנו, כאן, אז אני אשים מינוס 3, זה יצא מינוס 16 חלקי 9, מינוס 2 כפול מינוס 3, אמור לצאת לנו חיובי. אני רק אבדה את עצמי, מינוס 16 חלקי 9, ועוד 6, וכמובן שצריך חיובי, אחר כך זה יצא שלילי ושלילי.
אתם כמובן תציבו כל אחד מהם, תבדקו במחשבון. אני גיליתי שיש לנו נקודת מקסימום במינוס 2, 9. יפה, אז מצאנו את שיעורי נקודת הקיצון, קבענו את סוגה, ועכשיו הם גם רוצים שאני אקבע האם הפונקציה fx עולה או יורדת בעבור x גדול מ-0. אז בואו נראה, בעבור x גדול מ-0 אנחנו רואים שסימנו שהפונקציה יורדת. אז אנחנו יכולים לרשום פה יורדת. עכשיו, אחד מארבעת הגרפים שבסוף השאלה הוא הגרף של הפונקציה. אז קודם כל צריך להיות לי נקודת מקסימום במינוס 2, 9, יחסית גבוה. נגיד מינוס 2, לא 9, מינוס 9. פה, יצא לי פה מינוס 9. אז מינוס 2, מינוס 9, זה יכול להיות או פה או פה. זה אומר שאלה נפסלו. אבל בגלל שאנחנו יודעים שאחרי האחד הפונקציה ירדה, יורדת, אז זה פה, ב-3. ולכן זה הגרף. עכשיו הם רוצים שאני אתן דוגמה לישר המקביל לציר X, כלומר ישר שהולך ככה במקביל עם ציר X, וחותך את גרף הפונקציה ב-3 נקודות. אז למשל אני רואה שישר פה יחתוך, כאן הוא יחתוך בנקודה אחת, פה ב-2 נקודות, ופה מתחת למינוס 2 מינוס 9 הוא יחתוך ב-3 נקודות. אז למשל y שווה מינוס 10 יכול להיות, y שווה מינוס 11, כל עוד ה-y נמוך מהמינוס 9 זה בסדר, והוא יחתוך את הפונקציה ב-3 נקודות שונות. שאלה מספר 5, אינטגרל. בסרטוט שלפניך מוצגים הפרבולה הבוכה או ההפוכה, אנחנו נרשום אותה פה שנזהה מה זה מה, ויש לנו גם את הישר שאנחנו רואים ששיפוע שלו שלילי, אז הישר הזה מינוס x מינוס 10. הפרבולה והישר נחתכים בנקודות a ו-b כמתואר, ו-c נקודת המקסימום. אז קודם כל הם רוצים שנמצא את c, ובשביל זה יש לנו נוסחה. אז ה-x קודקוד הוא מינוס b חלקי 2a. לפי הפרבולה ה-b שלנו הוא 8 וה-a שלנו הוא מינוס 1, ולכן ה-x קודקוד הוא מינוס 8 חלקי 2 כפול מינוס 1, כלומר 4. אז יש לנו את ה-x קודקוד, ועכשיו רק צריך לגלות את ה-y קודקוד. אז אני אקח את ה-x ואני אציב אותו בפרבולה. אז f של 4 שווה מינוס 4 בריבוע ועוד 8 כפול 4 מינוס 18 מינוס 16 ועוד 32 מינוס 18, כלומר מינוס 2, ומצאנו את c, סיימנו את סעיף א'. בשביל למצוא את סעיף ב', מה שאני צריך לעשות זה לקחת את שתי הפונקציות, ובעצם אנחנו רוצים להשוות ביניהם. אז אני אקח את המינוס x מינוס 10, אני אשווה אותו לפרבולה, מינוס x בריבוע ועוד 8x מינוס 18, ואני אעביר את הכל לצד שמאל. אז זה הפך לפלוס, זה הפך למינוס, אז מינוס 8x מינוס x, אם אני אחבר אותם זה יצא מינוס 9, ואני אעשה גם פלוס 18, אני אעביר אותו. מינוס 10 פלוס 18 זה 8. עכשיו אתם יכולים לעשות נוסחת שורשים מוד 5-3, נעשה כבר נוסחה מסודרת, x1, 2 שווה מינוס b פלוס מינוס שורש b בריבוע מינוס 4 כפול 1 כפול c 2 כפול 1. x1, 2 שווה ל-9 פלוס מינוס שורש של 81 פחות 32. סך הכל יוצא לנו בתוך השורש 49. כאן זה 49, והשורש של 49 זה בעצם 7. אז 9 פלוס מינוס 7 חלקי 2, פעם אחת ניקח את הפלוס, פעם אחת ניקח את המינוס, 16 חלקי 2 זה 8, ו-2 חלקי 2 זה 1, אז מצאנו את שתי נקודות החיתוך, פעם אחת ב-8 ופעם אחת ב-1. עכשיו אני רק צריך להציב את ה-x כדי לגלות את ה-y, אז אני אציב את ה... x פה, במשוואה של הישר, כי הנקודה נמצאת על הישר. אני יכול גם על הפרבולה, אבל הפרבולה זה פונקציה קצת יותר מסובכת, אז אני מעדיף פה. מינוס 18, ואם אני אציב 1, אז מינוס 1 מינוס 10 זה מינוס 11, וסיימנו את סעיף ב'. דרך הנקודה C העבירו אנך לציר X, זה בעצם האנך שלנו, אז אם זה דרך הנקודה C, אנחנו מבינים שזה הישר X שווה 4, תמיד ה-X שלו שווה 4. והם רוצים שאני אחשב את השטח המקווקו בסרטוט. אז בעצם זה השטח הזה כאן. אז עכשיו אם אני רוצה לחשב את האינטגרל, אני צריך לזהות קודם כל איפה הוא מתחיל ואיפה הוא נגמר.
אז אני רואה שהוא מתחיל פה ב-x1, והוא נגמר ב-x4, ולכן, אוקיי, זה לגבי זה, הוא מתחיל ב-1, מסתיים ב-4, ועכשיו אנחנו רוצים לעשות פונקציה עליונה פחות פונקציה תחתונה. הפונקציה העליונה זו הפרבולה, מינוס x בריבוע ועוד 8x מינוס 18, זה מינוס הפונקציה התחתונה, זה מינוס ומינוס, כן. הפונקציה התחתונה זה מינוס x מינוס 10, אז אני אשים את זה פה. כל זה dx. עכשיו לפני שאנחנו נעשה אינטגרל, אנחנו רוצים לסדר את זה, כדי שיהיה לנו פחות חישובים אחר כך. כלומר, באינטגרל אני לא רוצה לעשות אינטגרל לכל אחד בנפרד, אני רוצה לעשות אינטגרל אחרי שריכזתי את כל הדברים. אז אני ארשום 1 עד 4, בואו נסדר את זה. מינוס מינוס זה פלוס, מינוס מינוס זה פלוס, כל זה dx. 1 עד 4, יש לי מינוס x בריבוע, ועוד 9x, ועוד 10 מינוס 18 זה מינוס 8, כל זה dx. עכשיו אנחנו רוצים לעשות אינטגרל לפני שאנחנו מציבים את ה-1 ואת ה-4 שלנו. אז האינטגרל של מינוס x בריבוע זה מינוס x בשלישית, מעלים את החזקה ב-1 ומחלקים בחזקה החדשה. מעלים את החזקה ב-1, מחלקים בחזקה החדשה, במספר אנחנו מוסיפים לו x. אחרי זה אנחנו בשלב של המשקפיים. אנחנו נציב קודם כל את ה-4, ואז נציב את ה-1. אז אני ארשום פה את ההצבה של ה-4, ואחר כך אני ארשום את ההצבה של ה-1. עכשיו מה שנותר לנו זה עבודת מחשבון, לראות שאין לנו שום טעות חישוב. אז אני אציב את זה רגע במחשבון. זה יוצא 56 חלקי 3, מינוס מינוס, זה יהיה מינוס, פה יצא לנו משהו שלילי, כבר נהפוך אותו לפלוס. 23 חלקי 6, בואו נחבר אותם. ועוד 56 חלקי 3, סך הכל 22.5. שאלה מספר 6, בעיית קיצון, יש לנו את הפונקציה C, נקודה על הגרף, והם רוצים שנמצא את שיעור ה-X של הנקודה C, שבעבורו סכום השיעורים של הנקודה C הוא מינימלי. עכשיו, בשאלות האלה אנחנו תמיד נציב איזשהו T או X בנקודה. אני יכול להציב X ואני יכול להציב T. ואז אחרי שהבנו את ה-X, אנחנו יכולים להביע גם את ה-Y. זה יהיה 3T ועוד 1 חלקי T. עכשיו, בבעיות קיצון גרפיות, אנחנו תמיד נרצה להביע קודם כל את הנקודה על גרף הפונקציה. עכשיו הם רוצים שנמצא את שיעור X של C, שבעבורו סכום השיעורים, כלומר, זה קצת מלל מבלבל. ה-X ועוד ה-Y צריך להיות מינימלי. עכשיו הייתי יכול גם לעשות את זה עם X. אם היה לכם, אם יותר נוח לכם, אתם יכולים גם לרשום את זה עם X, אם אין בעיה. זה בדיוק אותו דבר, מה שאתם מחליטים. בכל מקרה, זה יוצא 4X ועוד 1 חלקי X. אני רוצה לגזור את זה. אחרי שבנינו את הפונקציה שזה השלב הראשון, עכשיו אנחנו רוצים למצוא את נקודת הקיצון, ואחרי זה לעשות תחומי עלייה וירידה, ולבדוק אם זה באמת יוצא מינימלי כמו שהם ביקשו. אז אני אגזור את זה. נגזרת של 4x4, פה אני מוסיף מינוס, מכנה בריבוע, ועכשיו אנחנו רוצים להשוות ל-0 אחרי שגזרנו, נעביר אגף, כפל בהצלבה, אז 1 כפול 1 שווה ל-4x בריבוע, נחלק ב-4, רבע שווה x בריבוע, ושאני אעשה שורש פלוס מינוס חצי. עכשיו הם אמרו לנו שזה x גדול מ-0, אז אנחנו רק רוצים לבדוק את זה ל-x גדול מחצי, אז אנחנו נציב את זה עכשיו בטבלה. בנקודת הקיצון השיפוע הוא 0, אני אשים פה 0, אני אשים פה נניח 1, ואנחנו נציב את זה בנגזרת ונראה מה קורה. אם בנגזרת אני לא יכול להציב פה 0, כי בגלל תחום הגדרה, אז אני אשים נגיד רבע. אז 4 פחות 1 חלקי רבע בריבוע יצא שלילי, ואז אם אני אציב 1 אנחנו נקבל חיובי, ואז אנחנו בודקים אם זה באמת מתאים למה שהם ביקשו. הם ביקשו מינימום, אני גיליתי מינימום, עשיתי הצבה, הכל בסדר, סיימנו את זה, מצאנו את שיעור ה-X שבעבורו סיום מינימלי. ועכשיו אני רוצה למצוא את הסכום המינימלי. אז אם אני יודע שהסכום המינימלי יתקבל כאשר ה-X הוא חצי, כל מה שנותר לי לעשות זה להציב בפונקציה שבנינו. 4 כפול חצי ועוד 1 חלקי חצי, זה לא משנה אם אני, איך אני ארשום את זה, זה 2, זה יוצא 2, סך הכל הסכום הוא 4. כשהם אומרים סכום השיעורים,
אז שיעור הנקודה x זה בעצם ה-x, שיעור הנקודה y זה ה-y, והם רצו שנעשה סכום. אז זה מה שבעצם עשינו פה בפונקציה שבנינו. לקחנו את הסכום של זה, את הסכום של זה, חיברנו אותם, בנינו את הפונקציה, גזרנו, השווינו לאפס, תחומי עלייה וירידה, כמו כל בעיית קיצון. זה סרטון אחד מפלייליסט ארוך של פתרונות בגרות שאני עושה, והכל מסודר, מהבגרות הכי עדכנית לבגרות הכי ישנה. וגם זה מחולק הכל לפרקים. הפלייליסט מצורף לכם אם אתם צריכים לראות עוד פתרונות.